תחרות! בוא נראה לי מגיע לחבילה קודם. הייתה קלארה כל דלוק יוסף כמו סינפנטיל. רוצה? אתה שוחק? לא, אני לא אקלטים בכמות. נו, קזנובה, זאת ההזדמנות שלך להתחיל איתה. כדי לקבל חלב, צריך ללחוץ על הפטמה, לעורר את הזרימה. אני מצטער אם זה דיבור קצת לא נעים לך. למה לא נעים? ללחוץ על הפטמה, לעורר זרימה, נשמע נעים. לפרה. Dijimos que pase lo que pase, siempre estaremos juntas. אם זה לא היה מקום מסוכן, זה היה גן עדן. נירה, אתם באחריותי כאן. תצטרכי להיפנות עם אנשים וילדים. אני לא אתפנה. קשה את. אתה קשה, אני קשה.